תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב, שלום לכולם. יפה, שלום, שלום. תודה רבה, תודה. ערב טוב, תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, הייתי רוצה לפתוח עם הדבר הכי דרמטי שקרה השבוע. שפשפנו את עינינו, היינו כחולמים, חזון אחרית הימים מתגשם אל מול פנינו. גבירותיי ורבותיי, רבין הצליח להגיד שמעון פרס. מגיעות לו מחיאות כפיים, אני חושב, סוף סוף. ושוב מסתמן לחץ במשרדי הנסיעות. בקיץ נסו לטורקיה, בראש השנה נסו עוד פעם לטורקיה, אחר כך נסו בחנוכה, ועכשיו מתכוננים לנסוע בקריסטמס וסילבסטר. אתם קולטים לאן הגענו? התחלנו להלוות חגים מהנוצרים. נוסעים לחגוג. נוסעים לחגוג את היום הולדת של ישו. הנוצרים בטח לא מאמינים. איך אתם מעיזים, הם אומרים, איך אתם מעיזים להראות את הפרצוף שלכם פה ביום ההולדת של ישו? אתם לא מתביישים? החיסלתם וגם חגגתם. אבל החבר'ה שלנו לא נבהלים, אנחנו לא חיסלנו. א', לא חיסלנו. אנחנו רק המלצנו על זה. וב', לא באנו לשום יום הולדת וגם לא באנו לחסל. אנחנו באנו לסייל. ידעתם שגרמניה הגדולה והעשירה מפגרת בהרבה אחרי ישראל הקטנה והענייה? עובדה, רק עכשיו יש להם נשיא שקוראים לו הרצוג. אנחנו עלינו על הפטנט הזה לפני שנים, אגב גם הספקנו לרדת מזה, הרצוג. עורך הדין ישראל גפני, כונס הנכסים של שטיחי קרמל, הסכים לקבל מיליון שקל בעבור עבודתו ככונס נכסים של התשלובת. מיליון שקל. על מה? על מה? בן אדם נעמד באמצע התשלובת, צועק, נכסים, כנסו, כנסו, גם אתה, בוא, כנס כבר, מיליון שקל. חבר כנסת יורם לס, חבר הכנסת יורם לס, מציע לגרש מבית הספר כל ילד שמגיע עם קינים בראש. אני מסכים, בתנאי שיגרשו מהכנסת כל מי שמגיע בלי מוח. מעניין אגב, איפה יהיה יותר ריק? מעניין איפה יהיה יותר ריק, בבית ספר או בכנסת? מומחים אומרים שערפאת מתקשה לתפקד כי התקשורת בינו לבין הרחוב הפלסטיני לקויה. מה הסיפור? שיתקינו לו במשרד ערפאקס. הכותבים שלי הם בעניין היום של לשון נופל על לשון. אגב, מה זה בכלל לשון נופל על לשון? זה נשמע די דוחה, לא? לשון נופל על לשון, פתאום נופלת לך לשון על הלשון? של מי זה? מאיפה זה בא? מה זה? דייג הולנדי התכופף למים והשיניים התותבות שלו נפלו לתוך פה של דג. זה היה כתוב בעיתון. דג עם שיניים תותבות, זה בטח שינה לדג את כל החיים. פתאום הוא יכול לפצח גרעינים, לשרוק לבחורות, בטח יש לו חיוך מקסים. באותו עניין, אידיוט אחד זרק לכנרת דגי פירניה. פירניה. זה דג כזה עם הרבה שיניים וקצת סנפירים. הדג הזה טורף סוס ב-20 שניות, פרה ב-15. לא שיש כל כך הרבה סוסים ופרות במים, אבל תיאורטית. דג פירניה בכנרת. תארו לעצמכם, בן אדם הולך להתרחץ בכנרת. אני הולך להתרחץ בכנרת, כן? אני הולך, נכנס למים, אוי, איזה כיף. זה לא שהמים נהיים עמוקים יותר, כן? ילד, אם תהיה רע, אנחנו ניקח אותך להתרחץ בכנרת, תתנהג יפה. עדיין בענייני חיות, חידושים בתחום התחודה. חידושים בתחום האזעקות, אזעקה שנובחת כמו כלב. גילו שנביחות של גילו שנביחות של כלבים
נביחות של כלבים מפחידות הגנבים. היתרון בהזעקה הזאת שלא צריך להוריד אותה לעשות פיפי. החיסרון הוא שההזעקה נובחת, לא נושחת. זה היה שוס. עוד מעט נצחיק, יהיה בסדר, זה זמן. לאט לאט. אנחנו עוברים לתנינים. המונולוג הזה הופך לאט לאט לטיול בספארי. שימו לב. בחור אחד שביקר בבריכת התנינים בחמת גדר, בן דודו של האידיוט מהפירניה, התערב עם בני משפחתו שהתנינים עשויים מפלסטיק. הבחור עלה על שיטת בדיקה גאונית, הוא קפץ לתוך הבריכה של התנינים והתחיל להקות בתנינים עם ענף גדול. התנינים מצידם ניסו לנתק את היד שלו משאר הגוף ולראות איך הוא יגיב, אם הוא מפלסטיק או משהו. הבחור שפתאום קלט שלא ממש כדאי לו להישאר שם עוד הרבה זמן, ברח בהיסטריה. מסתבר שתנינים מפלסטיק הם נורא מסוכנים. מחקר שנעשה באמריקה הסתבר שגברים אמריקאים מעדיפים ג'יפ על ארוחת ערב עם סידני קרופורד. הבעיה היא שגם ריצ'רד גיר מעדיף ג'יפ על ארוחת ערב עם סידני קרופורד. רק אנחנו בארץ. רק אנחנו בארץ עוד מעדיפים את אותה סידני יקרה. בישראל שוקלים בתגובה לעשות מחקר האם אתה מעדיף ארוחת ערב עם אורן אמיר או לא לעשות כלום. נעבור לקצת תרבות. בשבוע שעבר הייתה הקרנה של הסרט צהל, של היהודי הצרפתי קלוד לנצמן. בהקרנה נכחה הצמרת הביטחונית והיא ערכה 6 שעות. 6 שעות סרט. זה הסרט היחידי בעולם שצובר פזם במהלך ההקרנה. אתה נכנס לסרט, סגל, אתה יוצא סרט. נשים יולדות בקולנוע מקבלים כרטיס חינם לכל החיים. בצהל שוקלים להקרין את הסרט הזה למתגייסים חדשים במקום טירונות. עכשיו לנצמן עובד על סרט חדש שיקרא הזמן האבוד. יעסוק ביום בחייו של הצופה בסרטים של לנצמן. ההקרנה שלו תימשך 1.5 חודש. ולסיום, רוני לייבוביץ', הידוע בכינויו אופנובנק, שקיבל 20 שנות מאסר על שודי מזוינים, מרצה את עונשו בתוכנית של דן שילון. אגב, השכן שלו לתא זה דיוויד ברוזה. סתם, אני אוהב את דיוויד ברוזה, והוא יהיה כאן עוד שבועיים עם כל מיני אנשים אחרים. גבירותיי ורבותיי.